זהו גל אברהם במכבי. קסקוביץ', כדור מצוין, זה הסיס שלנו. סטלמן מסיים, מכבי ראשון מתעופפת ב-17-14. איזה ביצוע, איזה יופי. יפה. גם סטלמן עם 3 שערים. כמה אמרת? 5? לא, אם אתה זוכר, אני אמרתי, אני לא אוהב להמר. כן, אבל הוספת אז בינתיים סטלמן מעלה ל9 שערים יתרון. כמה שאני זוכר. אני לא רוצה to throw under the bus, אבל אקרמן אמר רק 3. אומר 18 גול. 24 גול. 55 אחד. בינתיים שקלושי השחקן הטוב ביותר על המגרש. הוא בינתיים חתום על הסקור הנמוך של מכבי ראשון, שמשווה עם שער ראשון של עמית סטוטן למחצית השנייה, שוויון 10. כן, ואתה יודע, כדורגל זה משחק כמו שזה לא כל כך נעים לראות גם סגור, נכון דוקטור? יש סכנה בלשחק עם אף שבוע שהמסכה הזאת עוזרת, למרות שאתה לא אף אוזן גרון, רופא אף אוזן גרון במקום. תראה, זה בעיקר, כמובן שזה שומר מפני... רגע, סטלמן! איזה כדור משגר! על ניבו לוי, שריקה לצעדים ועיבוד כדור. סטלמן עף קדימה למתפרצת, איזה שער נהדר! חריף של סטלמן. 15 דקות חולפות להן במחצית השנייה, עוד 15... 24. מנסה להפתיע ומצליח. איזה שריקה. יופי שריקה בין מגן לשוער. ומעבר השני, סטלמן. לא דיברנו על זה שהאדום צריך לעצור, רץ צהוב רץ. מרבלייביץ' לדור גבע. כדור של נאמן, איזה יופי של שער לסטלמן, איזה אסיסט. אגב גם תוצאה. לא. נאמן. לא נאמן, מישהו תוצאה. לא, נאמן שכב וקם. $24 גול. עבירה על שימוני, אבל איבוד כדור של מכבי תל אביב. איזו מסירה של סטרד שרקוב מר, גביע המדינה לגברים. איזה יופי של יד ימין, צריך להשתלט עליו דווקא ביד החלשה, מעביר לשמאל ועם הפרק 44 עכשיו. שחקן מתקיף, יותר מדי עיבודי כדור, אין הגנה טובה. הוא צריך להתחיל לחשוב על טיימאוט. איזה אסיסט, אתה ראית את זה אנחנו צריכים גם איזה נדל אחד. כן, אתה יודע, נדל עם רגל אחת עוד אחד של סטלמן, יופי של שער לעמית סטלמן. ובלי אצבעות יכול לנצח רוב השחקנים בעולם. סטלמן עם 3 שערים, 7-6, מכבי ראשון לציון, 14 דקות וחצי מהפתיחה. פיבוטים, הוא בכלל לא מכניס מרכז אוטומטית את שני האחים גר על הפיבוט. כדור חזק שהולך פנימה והפעם
מספרי לעוד 52 שניות. גל בוחר למסור מסירה ארוכה לעמית, עמית באחד על אחד. איזה גול חכם. מסיים יפה מאוד לשם. סטלמן עם 2 שערים. זה הגביע היחיד למעשה שקבוצות שלא זוכות באופן עקבי בתארים יכולות להשתתף בהם. סטלמן מקבל את זה למתפרצת, 1 על 1. עמית סטלמן קובע כאן 19. האנשה מהירה על איבוד כדור. צמד שערים לסטלמן. 44. יגיע לכדור הזה, טסקוביץ', גבע, איזה כדור של גבע לסטלמן, זה כדור יד! סטלמן עם 6 שערים, היפני הזה מגיע בזמן מבחינתה של מכבי ראשון, שכל כך רוצה לנצח כאן את המשחק. אימן בעצמו אסף לוי, המאמן כאן של נס ציונה של הקבוצה הבוגרת. עכשיו סטלמן למתפרצת, יעשה מזה גול מול רימלר, בקלות 2-0. מכבי ראשון לציון. זה לא קל בין שתי הראשוניות, גם לרחובות יש קבוצות טובות, אז זה לא הישג של מה בכך. קל יודע את זה, תשמע, אימות שמורחים עליו. נכון. עצירה של מישה לוין, אבל התגובה הזו של סטלמן, 2 שערי יתרון, מכבי ראשון. כן, הנאיביות הזו של שחקני אסה היא ממש מיותרת. בארי יכול היה לקחת את הכדור הזה. גול, אחרי כל הפתעה, אחרי כל מצב שהם יכולים, הם רצים כל הזמן, זה משהו שג'ו, ושוב פעם, זה זריקות בעוצמות הרבה יותר גבוהות ממה שרגילים. מובילה ב3 שערי הפרש במחצית הראשונה. כן, הנה מכבי ראשון יסיימו עוד מתפרצת. סטלמן עד הסוף. זו סטלמן! קפיץ', עכשיו קירבו קפיץ', כדור גדול. איזה כדור ואיזה גול! ההפרש גדל, לא יודע אם יצא לך פעם לשבור את האף, אבל לא, לשמחתי. בנוסף לכל הוא סופר רגיש. יד 11 אולי. כן. עד שהיו מגיעים לשער. לנגלי מכניס טוב לסטלמן. סטלמן כובש! יופי של מסירה, יופי של עבודה של אנגלי. פיליפ מריאן ילך אל הקו. הנה, אולי עכשיו במקום קבב, הוא יעשה פנדל, הוא ייכנס למשחק. דבור טסקוביץ'. סטלמן נותן לקריבו. איזה יופי. איזה כפיים, תמחא כפיים. משחק מבגר. עומר גרה עם 3 שערים. עוד מ4 דקות. כן, ערן רויטר על המגרש שוב. ראינו אותו גם במחצית הראשונה. עוד גול אחד חשוב. 99 זרק. הגנת טוב של הפועל. סטלמן משתחרר וכובש. רק דיברנו על הגנה טובה, וגם לוזון וגם סשה טודונובסקי, אתה יודע, נפלו קורבן למשחק בין שניים של נאמן ושל קריפי.